לעוף עם הרוח, עם המסטיקן והמתקשר משה צ'יקו. כל יום שלישי בשעה 8 בערב בערוץ Best Life. ערב טוב לצופים, למאזינים העיקרים שלנו. כאן משה צ'יקור, המתקשר והמיסטיקן עם התוכנית לעוף עם הרוח, התוכנית שתעשה לכם את ימי השלישי הרבה יותר מעניינת ומאתגרת. יהיה לי את הכבוד לארח בכל תוכנית אנשים פה באולפן הרדיו, וגם לענות לשאלות שלכם. אתם כמובן מוזמנים ליצור קשר על מנת שנוכל להעלות אתכם לשידור. וערב טוב לאליזה, מרוינת הראשונה שלי. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם. יופי, אני ברשותך אקח ככה שתי דקות לעצמי על מנת להעניק לך את היכולת של תקשור, אוקיי? בסדר. אליזה, אני מבין שחלק מתוך ההוויה הנשמתית שלך קשורה גם בשם על נפטר, נפטרת, נכון? באיזושהי צורה, יכול להיות בצורה אולי קצת עקיפה, לא בצורה ברורה, אבל נלקח חלק מהשם או בהוויה. כי מופיע לי פה שמירה והגנה מאוד חזקה מהצד של הסבתא מצד האימא. זה נכון. אוקיי? היא שומרת בצורה מאוד מאוד חזקה. היא גם הייתה חלק מאוד פעיל בחיים שלכם בצורה ישירה כל זמן שאימא נתנה לה את התהליך. עכשיו, לפי מה שאני רואה אצלך, את גרושה, יכול להיות? אוקיי, יש לי פה משהו של, זה מוזר, כי מראים לי פה כמו תהליך של היריון או משהו שהיית צריכה לעבור או עברת או משהו שנמנע בתהליך הזה. זאת אומרת שמראים לי כאילו קשר מאוד חזק ועבר איזשהו תהליך של פירוד או משהו כזה, ממש מראים לי את הצד הזה, את ההפרדה הזאת. את יודעת על מה מדובר? זאת אומרת, על קשר שהיה בעבר כמו נישואים בצורה מאוד מאוד חזקה, שהיה אמור להוביל לחופה, לקידושים, והיה אמור אפילו להכיל הריון. ממש מופיע לי את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד חזקה אצלך. אני מדבר על גיל מאוד מאוד צעיר, לא גיל מאוד צעיר, אז מאוד צעיר זה נשמע לא טוב. הכוונה היא לגיל 24-5, שהיה שם קשר שהיה אמור להוביל לחופה, והראו לי כאילו כמו פירוד. זאת אומרת, בהגדרה שלנו זה יכל להיחשב לגירושים, אבל בעצם זה לא גירושים, אלא פרידה מאוד חזקה, או סוג של טראומה שנשארה שם. היה לי זה קשר רציני. אוקיי, שהיה אמור להוביל אבל לחופה. היריון לא היה שם, אבל אני מרגיש שהיה שם צריך להיות היריון. ממש מראים לי את זה ככה, כי יש איזושהי תחושה תת המודע שלך, שבעצם הוא מגדיר את זה, אני פנויה אבל לא פנויה, אני נמצאת באיזשהו משהו שמוביל עוד מקשר קודם שלי. כלומר, תת המודע שלך עדיין לא נקי בהגדרה שלך, אוקיי? וזה בעצם אחד הדברים הבעייתיים בלהבין מה קורה שם מבחינה זוגית, אוקיי? כי מה שאני מקבל, אני לא יודע אגב אם אנחנו, אם את רצית לשאול על זוגיות, אבל מה שמרגיש לי בזוגיות זה שאת כמו, הם קוראים לך אלמה שעומדת ומחכה למשהו טוב, משהו טוב שיגיע כתוצאה מזה שאת מרגישה לבד. שימי לב למה אני אומר, לא רק לבד אלא לבד בלבדות שלך, וזה שני דברים שונים, לבד ולבדות. ויש פה איזושהי תחושה שאת מאוד מאוד קמאה לזוגיות, מצד שני כמו איזו תחושה, כמו שאמרתי קודם, אני לא סתם, הם ממש משתמשים מהמדריכים שלי שוב באנרגיה של גירושים קרמטיים. גירושים קרמטיים לא אומר עוד פעם גירושים פיזיים, אבל פה ממש חזק. השם אייל אומר לך משהו? כן. אוקיי, זה מישהו שהיה בעבר שלך, נכון, בצורה מאוד חזקה, נכון. אני מקבל שהוא היה צריך להיות גם עוד איזשהו חלק מתוך המקום שלך, ושוב היה שם איזשהו סוג של, הם קוראים לזה כמו טראומה קטנה עבורך. בסודי סודות אני אגיד שזה בסדר שהקשר הזה לא נמשך, זה היה מאוד מדויק עבורך לחתוך שם, למרות שאת יכולה להגיד לי אני לא בדיוק חתכתי אלא נחתך שם, אבל נכון. אני אגיד שאת זאת שחתכת, ואני אסביר לך גם למה, כי בהוויה שלך את פשוט אמרת, תקשיב, אני אמנם רוצה אותך, אבל אנחנו בכלל לא מתאימים. והוא זה שבא ופירש את זה בצורה הפיזית של העניין, ולכן הוא אמר ביי. אבל את יכולה להיות גאה במה שקרה שם. הבחור הזה בא ללמד אותך הרבה דברים, לקחת את זה בחשבון, לכן הוא היה צריך להיות שם בתקופה הזאת. קשר מאוד טוב רואים אצלך בעתיד, לא כרגע, לא בחודש הקרוב, לא בחודשיים הקרובים. וכשאני שואל את המדריכים מה הסיבה בעצם שזה לא כרגע, אז אמרו, תקשיב, היא כל כך קמאה לזוגיות שאין לך מושג כמה, אבל עם אבל מאוד גדול,
היא לא פנויה רגשית לזוגיות. עכשיו, אני שואל אותה מה היא מאוהבת, אמרו לי לא, היא לא מאוהבת, אבל היא תפוסה. היא כל כך מפחדת שזה לא יקרה. בתוך תוכה היא מרגישה שהזוגיות זה דבר שהוא כאילו מיוחד, רק לאנשים מיוחדים. היא מרגישה לא ראויה לאהבה, היא רוצה את האהבה הזאת, אבל בפנים היא ממש לא מרגישה את זה, שהיא צריכה עוד טיפה לעבור כדי להגיע לזיווג הנכסף, כי בעצם מה שקורה אצלך, לא יכולים לראות אצלך עוד 3-4-5 גברים, צריכים לראות גבר אחד מאוד משמעותי בחיים, שאמור להוביל הפעם כן לחופה וכן להוויה של הריון. אליזה, זה קטע מעניין, כי אומרים לי, תיקח את השם שלה ותהפוך אותה לאליזה. יש בה משהו מאוד קבוי, למרות שהיא מאוד חייכנית והיא מאוד זורמת והיא מאוד הכל, אבל יש בה איזשהו סוג של קצת פחד. והפחד הזה צריך להיות לבוא בקטע של שחרור, כי ברגע שתשחררי את הפחד, ברגע שתביא את המקום הזה של הידיעה הברורה והמוחלטת שיש לי בן זוג, שימי לב טוב מה אני אומר לך, שיש לך בן זוג, עכשיו את יכולה להגיד לי, אבל עדיין אין לי. אבל יש לך בהוויה, ואנחנו מקדמים אותו, ואנחנו מביאים אותו לתוך תת המודע, לתוך ההוויה, ואנחנו חיים את זה, הזוגיות שם קיימת. דבר נוסף שמפריע לי בקטע הזוגי אצלך, זה קטע של בית. והתחושה היא שהבית שבו את גרה זה כאילו לא לגמרי שלך מבחינה אנרגטית. ויש איזושהי תחושה, זאת אומרת, מבחינתך אגב, את יכולה להגיד לי שאת מאוד אוהבת את הבית, אבל שוב, זה משהו שהייתי אומר שהוא זמני. זה לא בית קבוע, זה לא בית שהולך להיות שם עוד הרבה מאוד זמן. הבית הוא קטן, הוא קטן אנרגטית. ומה שהם בעצם אומרים לי פה, היא מיוחדת בדרך שלה, היא תמצא את בן הזוג שלה, היא צריכה להבין שהיא רק צריכה להרפות מהסוג, סליחה שאני אומר את זה, סוג של אובססיביות כלפי הבן זוג. מתי זה קורה? מתי זה קורה? מתי? אין לי בן זוג, אין לי בן זוג, מתי זה קורה? הג'וק הזה, סליחה שאני קורא לזה ככה, לגמרי. עכשיו, את הולכת לישון בלילה, זה קטע הזו איתך, כי את לא ישנה בכלל, כי המחשבה היא על הבן זוג. עכשיו, מרים לי את אייל עדיין, ואומרים לי, תקשיב, הוא עדיין נמצא בחיים שלה, למרות שפיזית הוא לא נמצא שם, אבל הוא כאילו ישן איתה במיטה, הוא לא ישן איתה, כמובן, ביום יום, אבל היא משאירה לו מקום. וזה אומר שכנראה יש לך איזשהו חלון, לא חלון, סליחה, איזשהו משהו כמו או סמיכה או קרית או משהו שלידך ולא משחרר את זה. אז קדימה לשחרר את האנרגיה. משהו פיזית? משהו פיזי, אבל לא שישן לי מתח. אגב, את קיבלת ממנו איזושהי טבעת או שרשרת או משהו כזה, כי מראים לי סוג של כאילו תכשיט לא ברור. זה לא לגמרי, אולי זה משהו של לענוד אותו, אבל לא להיות, לא כתכשיט, אבל משהו שיש לו קו כזה. אני מבקש שתבדקי את זה, זהו, כי לפעמים אנחנו ככה לא תמיד זוכרים באותו רגע, ופינוי רגשי מאוד יעזור לכיוון הזה. אגב, אני חייב להגיד שברגע שתהיה לך זוגיות טובה, אז גם הנושא הכלכלי שלך יקפוץ מהר מאוד. אני לא יודע למה, אבל הם מראים לי הרימת ניירת מאוד מאוד גדולה, וסוג של ביטוח חוזים, או משהו שקשור להוויה הזאת. את עובדת בביטוח? הבנתי, אבל עכשיו אני עובדת בעריכת דין. אוקיי, אז זה מעניין, זה לא סתם החוזים האלה. העריכת דין שאת עובדת בו, זה לא דיני חוזים, אבל... לא. אוקיי, אבל עדיין אני רואה את החתימות ככה. קרקע, חשבת משהו להתעסק בקרקע בעתיד? כלומר, לא קנייה של בית, אלא להביא עוד, זה כמובן שזה לא תחום שלך, אני רואה, אבל להתעסק במשהו שקשור לדיני קרקעות או קרקע בכלל, זה משהו שעלה לך בעבר? כן, מעניין. ועסקתי בזה בעבר. בעבר עסקת, הבנתי. אז אני חייב להגיד שזה חלק מתוך הייעוד הרוחני שלך להביא את המקום הזה. כלכלה, מבחינה כלכלית, כשבן הזוג יגיע, הוא לא ייתן לך כסף, הוא ישקיע בך בצורה אחרת, ונסביר למה הכוונה. ההשקעה שלו תבוא על ידי זה שבעצם יהיה כסף כשהוא נכנס לתמונה. מה זאת אומרת? תהיה עבודה טובה שתביא כסף, יהיה השקעה שלו מבחינת הדינמיות שלו, מבחינת ההשקעה, הרצון שלו לפתח אותך, כשבעצם הרצון לפתח, פה מדבר גם על היכולת שלנו להביא את הכסף ביחד, את השפע ביחד. אני לא עוזר לה, אני עוזר לה להתפתח, אני לא מגביל אותה, אני נותן לה את היכולת המאוד מאוד גדולה להיות במקום הזה. בן הזוג שלך הוא גבוה רחב, לא שמן, הוא בא לא משומש, אם זה חשוב להם להגיד. יש סיכוי שהוא טיפה יותר צעיר ממך, למרות שאת מאוד נגד זה, אם כי בחודשים האחרונים את קצת מתחילה להיפתח נכון. לזה יותר. מראים לי ג'יידט. ג'יידט זה אחד האתרים שניסית בעבר להכיר. נכון. אז הוא לא פנוי בשבילך. זאת אומרת, זה לא המקום שתכירי שם. אני מקבל גם
שבן הזוג שלך צריך להיות העתק מדויק של האקס שלך, אבל לא עם השם שלו, אוקיי? זה חשוב להדגיש. אותיות דומות יהיו שם, אבל זה לא המקום שיהיה. מבחינת המראה החיצוני? מראה חיצוני, כמו שאמרתי קודם, הוא גבוה, רחב, לא שמן. הוא לא כל כך דומה לאקס, אבל יש בו נוכחות שמזכירה אותו. בן הזוג הקודם שלך הוא בן הזוג שקנה אותך במילים. ובן הזוג הנוכחי שלך זה לא בן זוג שקונה במילים, זה בן זוג שקונה בהוויה, וזה שני דברים שונים. יש לו יכולת מאוד חזקה לחבר את הנשמה שלו אלייך, ואני מאוד שמח שהוא יהיה בן הזוג שלך. אני יכול לומר לך שזה לא ייקח עוד הרבה מאוד זמן או שנים, אבל בפנים שלך את מרגישה כאילו זה נמשך ונמשך ונמשך. אנחנו רואים פה שכמו שאמרתי קודם, אגב, את חייבת להיות מבחינתי, למרות שאת אולי לא תרצי לשמוע את זה, סוג של חצי עצמאית, או עצמאית לגמרי, יותר נכון, אבל עצמאות לגמרי בעבודה תבוא על ידי זה שבן הזוג, כמו שאמרתי קודם, יבוא ויתמוך שם. בן הזוג גם קשור מאוד לקטע של חול. הוא לא יעבוד בחול, אבל יהיה לו איזשהו דינמיקה עם חול. אוקיי? זה משהו גם שיושב אצלו בתהליך. ילדים יש לך בגורל, זה מעניין, כל הזמן הם אומרים לי, תקשיב, זה כאילו שהיה כבר צריך להיות, אבל חשוב לי להדגיש לך שלא תחשבי שפספסת את זה, זאת אומרת, אותו בן זוג שהיה צריך להיות אז גם חוזר, פשוט את עוד לא היית מוכנה, כמו שאמרתי קודם, ולפעמים זה קטע חשוב להדגיש גם למאזינים שלנו, שלפעמים יש לנו בחיים מצבים שאנחנו קרובים לבן הזוג ואנחנו לא מאפשרים לא לראות אותנו, ואז אנחנו בעצם אומרים לו, תתקרב אלינו במועד מאוחר יותר. אני צריכה עדיין לעבוד עם עצמי. וזה משהו שתיישב לך פה, וזה חשוב להדגיש. כשאני שואל אותם תאריכים מדויקים, אומרים לי, עזוב אותה כרגע מתאריכים, זה לא באמת מעניין, כי התאריך יכול להיות כבר עכשיו שיוצאת מפה, אם היא מוכנה לקבל את המקום הזה. אז זה יכול להיות עכשיו. בדיוק. לכן הם אומרים, אל תקביל אותה בתאריך, כי אנחנו יכולים להגיד לה שזה יהיה עוד חצי שנה, ובעצם זה יכול להיות מחר, ואם תגיד לה עוד חצי שנה, אז מה שיהיה, שהיא תפגוש את הבן זוג המיועד, היא תגיד, לא, אבל צ'יקו אמר שזה לא עכשיו, אז אני מבטרת, וזה לא צריך להיות ככה. יש פה גם את המקום של היכולת שלך להתחבר למקומות גבוהים. יש פה תחושה שלפעמים מדוחה עבודה, ואני אסביר למה אני מתכוון. למרות שאת לא עצמאית, יש פה איזשהו מקום שלפעמים אם יש תחושה שאת צריכה לייצג מישהו, זה לא מרגיש לך הכי נכון, אבל אני לא יודעת איך להגיד את זה. נכון. אז זה מאוד חשוב שלא תעשי את זה, אבל תתחברי כן לאינטואיציה הפנימית שלך. ויש לך אינטואיציות פנימיות מאוד חזקות, אבל את לא שומעת אליהם, כי מבחינתך זה, אני לא מיסטיקנית, או אני לא עם יכולת תקשור, אז מה פתאום שאני אשמע? יכול להיות שאני מתבלבלת, יכול להיות שאני טועה. עם זאת, תשימי לב שהחברים מסביב מאוד רוצים את הקשר איתך. לפעמים זה לא מספיק ברור. וגם מראים לי פה עוד איזשהו גבר נחמד ומיוחד שניסה להכיר אותך בשבועיים, שלושה שבועות האחרונים, ולא מצא לעצמו את הפינה או הנחמה, קצת נטש מהר מאוד, כי בתחייה, איפשהו בעברייה שלך, זה כאילו היה סוג של תחייה. עכשיו, את יוצאת לדייטים, זה לא שאת לא יוצאת, אבל מהר מאוד את מבינה שזה לא הדייט שאת צריכה להיות שם, ואז את לומדת לחסות את זה. נכון. אני יכול לומר פה שיש פה איזשהו קטע מאוד עמוק איתך, קטע מאוד ברור, והחברים שלי פה אומרים, תקשיב, אנחנו שולחים לה שלוש לבבות עכשיו. והמטרה היא בשלושת הלבבות, זה בעצם לפתוח לך את נקודות הפחד. אוקיי? וזה מאוד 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 חשוב להבין את זה. אז יש לך עוד איזושהי שאלה קטנה ככה שלא הבהרתי לגבי עבודה או זוגיות, שזה משהו שככה... אם העבודה אני צריכה לעזוב מיידי בשביל לקדם את הזוגיות, או שזה במקביל? לא הבנתי, מה זאת אומרת לעזוב את העבודה? כי אני כן רוצה לחפש עבודה אחרת, נכון, אבל אולי זה מה שמעכב אותי למצוא את הזמן. לא, אני אסביר לך מה קורה. אני מאוד מבין למה את רוצה לעזוב את מקום העבודה. אגב, היכולת הערכה שם היא שואפת לאפס, יכולת הערכה הכספית שואפת מינוס אפס, אבל העניין הוא כזה דבר, שאת כרגע לא יכולה למצוא משהו טוב מבחינת עבודה, ולא בגלל שאת לא מסוגלת, אלא בגלל שבמקום שלך עדיין לא סגרת את מקום העבודה הנוכחי. ואני אסביר למה הכוונה פה, ברגע שאת עוזבת את מקום העבודה הנוכחי, יש תחושה שאני עדיין חייבת לשאר שם, למרות שאני יודעת שאני לא צריכה להיות שם. לכן מה שבעצם אומרים, תחכי 4 נקודות מהיום ואז תעזבי. 4 נקודות אומר 4 חודשים. אוקיי? ואז תבוא, ואז, זה לא שאז תבוא הזוגיות, אבל אז יהיה לך את הנוכחות של הזוגיות בצורה הרבה יותר חזקה. כמו שאמרנו קודם, זה יכול לבוא גם מחר, אבל הנוכחות של ההוויה תהיה באמת כשאת לא תהיה במקום הזה.
אוקיי? אז אני מאחל לך מכאן כמובן המון הצלחה ותודה שהתארחת אצלי. תודה לך. אני מקווה שזה עזר או אילך באיזושהי צורה. אויל מאוד. ואני איתכם מאזינים יקרים, אני שומע ככה שיש לנו על הקו שיחה, אז אני אשמח ככה לקבל אותה. ערב טוב. ערב טוב. אני מדבר עם דבי? כן. אוקיי, ערב טוב דבי, מה שלומך? היה עדיף שיהיה טוב. היה עדיף שיהיה טוב, אוקיי. אני תמיד אומר, כשאנשים רוצים ככה לקבל חיזוקים ואופטימיות, אני תמיד אומר להם, עכשיו טוב, המצב יכול להשתפר. וכשאנחנו אומרים שהמצב משתפר, אנחנו בעצם אומרים, אנחנו אומרים ליקום שלנו, שיש לו את היכולת להגיד, לא להכיל את הדברים הפחות אופטימיים. ומה שקורה אצלך יקירה, אני רואה ככה שאת נמצאת המון בחרדות. והחרדות האלה מובילים אותך הרבה פעמים להיכנס לבלקאוטים ולדברים שהם קצת יותר חוסמים. את מבינה למה אני מתכוון? לא, זה לא נכון. זאת אומרת, אני כן בחרדות, אבל לא, okay. ולא העניין. אני... במציאות יש לי בעיה מאוד מאוד חמורה. אני מבין, אבל אני אגיד לך למה התכוונתי. היא מובילה לחרדות, ולא החרדות מובילות למציאות. אז זה לא מה שנראה לך, אני אסביר למה אני מתכוון. הרבה פעמים אנחנו רואים דברים מסוימים, ואנחנו לא בדיוק מבינים. ומה שקורה בתוך תת המודע, כאשר תת המודע שלך מלא בעולם של חרדות, הוא מושך אליו ברמה מסוימת את המקום של המציאות. כשאנחנו מפחדים ממשהו, אם סתם דוגמה, אני מפחד היום מגניבה, אז זאת אומרת שאני כנראה מושך אליי איזשהו סוג של גניבה. אם אני מפחד שלא יהיה לי בחיים טוב, אני מושך את הלא טוב. את מבינה למה אני מתכוון? עכשיו, מה שקורה אצלך ביום יום... בוודאי, אני יודעת שאתה צודק, אבל תאר לך שזה מה שקרה. אבל התוצאה היא המציאות של כמה שנים האחרונות שלי. וזה לחלוטין לא היה בחיים שלי קודם. היו, כן, הפחדים הקטנים שפתאום הפכו למציאות חיי, אבל בקנה מידה קולוסלי. אני לא יכולה לתאר בכלל את המציאות הזאת. אני במצב שאני מוכה על ידי פשיעה שהמשטרה לא חוקרת ולא חולמת שהיא בכלל מתקיימת. אני הבן אדם היחיד במדינה שסובל מכזאת פשיעה, והכי מופקרת במדינה מבחינת אי הטיפול של המשטרה בשום דבר שמתחיל לגעת בזה. אז אני רק אעצור אותך פה שנייה כדי להגיד לך שזה לא את היחידה שבאמת קורה דבר כזה. האמת שזה בתוך איזשהו מקום, לצערי, המערכת המשטרתית שלנו קצת פועלת בצורה קצת יותר איטית בכל מה שקשור לגנבות, פריצות כאלה ואחרות. אבל כשאני בודק את התדר האנרגטי שלך, אני רואה שבאיזשהו מקום יקירה את כאילו מושכת אלייך את זה, ואני יודע שזה נשמע עזוי או נשמע לא טוב כי אנחנו אומרים שאנחנו מושכים אלינו את זה, אבל באיזשהו לא, מקום... אני מסכימה איתך, אני יודעת למה אתה מתכוון. אני יודעת שזה נכון, כלומר שזה לא רק חרדות שמושכות את זה, זה גם יכול להיות למשל שימוש במילים שבעצם בעבר הייתי נמנעת מלהשתמש בהן, ואז בכלל העולם שלי היה נקי מאותן מילים או ממה שהן מייצגות. והיום אני לצערי בעקבות המצב הזה יכולה למשל להשתמש במילים שבעבר לא היה עולה בדעתי להשתמש בהן, והן כשלעצמן מציאות רעה שהיא תוצאה של השימוש בהן, או אין לו צריך להסביר, אבל אני מבין אותך, אני מבין. שוב, העניין הוא שאנחנו בעצם, אפילו תראי איזה קטע, אני הייתי אמור לשאול אותך מה השאלה, ובעצם תוך כדי זה נמשך לאיזושהי שיחה כזאת, ככה שהמדריכים פשוט אומרים, רגע, תבהיר לה, שבסופו של דבר היא צריכה כרגע לעבור איזשהו תהליך, כי ביום יום יש לה מציאות קצת מורכבת. אוקיי, אני לא אוהב להגיד קשה, אני אוהב להגיד מורכבת, כשהחיים מאתגרים אותך כרגע. ואת נמצאת כרגע בתוך איזשהו שלב של, אני קורא לזה 7 שנים לא פשוטות. אני בכוונה אגב מדגיש את 7 שנים האחרונות ולא לפני זה, כי אם אני לוקח את כל מסלול החיים שלך, הדברים אצלך לא באו תמיד בקלות, הם תמיד באו בקטע של עבודה מאוד מאוד קשה. אבל בשנים האחרונות הדברים שהם עוד יותר לוקחים את המקום הזה. עכשיו מה שאני בעצם מדריכים שלי אומרים לי להגיד לך, זה קודם כל תיקחי נשימה. ממש ככה, תיקחי נשימה. אני לא יכולה, אין לי אוויר. אני רואה, אני בגלל זה אומר. כן, אני בגלל זה אומר, כי מה שאני רוצה כרגע לשלוח לך מפה בשידור באולפן, זה סוג של רגיעה, ולכן חשוב לי שאיך שאת מדברת איתי עכשיו, פשוט תיקחי נשימה רגע. אני רוצה קצת לשלוח לך מפה תדר של רגיעה, של שלווה, כי אני מקבל כרגע את דבי,
בסוג של כעס ולעת שאין כמוהו. ועל מנת לעזור לך, כי בוא נדבר דוגרי, הרי הדברים פה לא ייפטרו מהיום למחר בצורה מאוד מאוד פשוטה, אוקיי? אנחנו עוברים לפעמים תהליכים בחיים, וכרגע על פניו את מחפשת נוסחת פלא. נוסחת הפלא לא קיימת כרגע במקום שאת נמצאת בו, אוקיי? וכדי להביא את המקום הזה של להצליח ולראות את האור קצת במקום אחר, ולהקל על המציאות המורכבת שאת נמצאת בה, אני חייב שתקחי קצת נשימה, קצת לשלוח לך תדר של אהבה, תדר של שלווה, כדי להקל על המקום הזה. ובמקביל אני אגיד לך שכן מצפים לך גם ימים יותר טובים, את יכולה להיות בזה בטוחה, שמצפים לך ימים יותר טובים, אוקיי? ואת כל הנושא של הפשיעה הזאת, כמו שאת חובה כרגע, זה לא משהו שיבוא וימשיך לבוא, למרות שבהגדרה שלך את רואה את זה ככל הזמן בא ומופיע ונמצא שם, ובאיזשהו מקום את כאילו היום מחכה שזה יקרה גם מחר. עכשיו זה לא שאת, שוב, את לא מחכה פיזית, אבל נשמע אומרת, זה כבר היה שם, זה יקרה עוד פעם וזה יקרה עוד פעם. יש פה איזושהי תלות? לא, זה לא ככה, תשמע. Okay. זה באמת משהו חריג בעובדות שלו, חריג בשיטה וחריג בתוקפנות שלו. אני מספרת את זה ואנשים לא מבינים. אני מדברת, אין דבר כזה בהיקף כזה על אדם אחד. זה התחיל בהונאה, ההונאה כשלעצמה היא פשיעה, ההונאה הזאת כשלעצמה חיסלה לי את החיים, אבל מה שקורה מאז שהתחילה הפשיעה הנוספת, שהיא פשיעה שהמשטרה צריכה לחקור ולא עושה שום דבר ולא לא מוכנה להאמין כדי להגיע ולהתחיל לחקור. דבי, כן. אני מצטער שאני קצת קוטע אותך, מכיוון שאני גם פה מוגבל בזמן, אבל אני רוצה להעביר לך שבסופו של דבר את צריכה להבין שמצפה לך תקופה קצת יותר טובה. זה לא תקופה שתבוא לך מה שנקרא בשניות. אני רואה שלקראת חודש נובמבר השנה, את מתחילה להיכנס לתקופה הרבה יותר פשוטה, הרבה יותר קלה, קצת עם יותר נשימה. אני לא בא ואומר, תקשיבי, לא יהיה בכלל מצבים של כאוס או מצבים של פחד, פשיטות או דברים כאלה. אני בא ואומר, אבל זה תקופה שתאזן אותך ותכניס אותך למימדים אחרים ותאפשר לך לראות מציאות הרבה יותר פשוטה, פחות מורכבת, הרבה יותר מובנת והרבה יותר מדויקת עבורך. אוקיי? כי מה שמרגיש פה יקירה גם שאת הפסדת הרבה כסף ואת מרגישה שאת כל הזמן לבד ואף אחד לא נמצא שם ואף אחד לא מוביל את המקום הזה של לבוא ולהתמודד עם כל המציאות המורכבת ועם המשטרה ועם כל זה, ובאיזשהו מקום את כאילו מחכה למושיע. עכשיו המושיע הזה יבוא, אבל הוא לא יבוא בדמות אדם והוא לא יבוא בדמות אלוהים. הוא יבוא דווקא בדמות שלך. את בעצם יכולה כרגע להציל את המצב של עצמך ולהגיד, אוקיי, פה סטופ, אני יוצרת רגע, איך? על ידי זה שאני בעצם מביאה את המקום של לטפל בעצמי תוך כדי הנשמה שלי, אוקיי? וזה דבר שהוא מאוד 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 חשוב לך. הוא חשוב לנשמה שלך, הוא חשוב להוויה שלך, הוא חשוב לך, לא כי מצליחה, אני בסופו של דבר, לא אני אסביר מצליחה. לך. מה שקורה, אבל אני אגיד לך מה, אני שוב, את צריכה להבין שיש פה תהליך מאוד עמוק שצריך לעבור איתך. זה לא תהליך של שנייה או יומיים. ואת יודעת, זה קטע נורא מדהים. יושבת אצלי המרויינת הבאה, ומשהו מרגיש לי שאני חייב פשוט להגיד לך, זה כאילו שמבקשים אני לעשות ביניכם איזשהו שידוך. אני לא יודע מה יוס, אבל יש פה איזשהו סוג של שידוך שמבקשים אני לעשות ביניכם, כי אני מקבל שאת את יכולה לעזר בה. עכשיו, מאחר ואני לא יכול כרגע לעלות על זאת אומרת, לא יכול לעלות אותה כדי להבין מה היא עושה כרגע, אני כן אבקש להעביר איזשהו מסר אליה ואלייך כדי שתוכלו לעשות איזשהו שיתוף פעולה. אין לי מושג מה, אבל המדריכים שלי פשוט אומרים לי, תלך עם זה. תגיד לה שהשידוך הזה לא נוצר סתם, צריך לעשות פה איזשהו שידוך. אבל את תוכלי לדעת אחרי התוכנית, אני אבקש ליצור איתך איזשהו קשר באיזושהי צורה, בסדר? אני פשוט חייב כרגע לעבור לעוד אנשים, אז אני אחל לך מפה המון אהבה, המון שלווה, ושיהיה לך המון טוב, ואני יודע, ואני חוזר ואומר, אני יודע שתגיעי למצב של טוב, החל מחודש נובמבר מצפה לך תקופה הרבה יותר טובה, ואני אבקש שיעשו איזשהו שידוך. אז תודה רבה לך. תודה רבה לך. בכיף ובאהבה. תודה. אז ערב טוב, אני אגיד שוב, והפעם לשירה.
נכון. ערב טוב לך, שירה, מה שלומך? בסדר. אוקיי, אז אני לא יודע מה עלה פה, אבל זה קטע נורא מעניין. את הבנת למה הם אמרו המדריכים את הנושא הזה? שאת יכולה לעזור להם? כמובן, אל תגידי לי בדיוק מה ואיך, אבל... אני טיפלתי בה, בתהליך. נשמתי במקומה. נשמת במקומה, הבנתי. ומעבר לזה, את לא רק בנשימות, יש לי תחושה מאוד חזקה שאני מקבל כרגע, זאת אומרת, המדריכים שלי אומרים לי, תקשיב, הבחורה שיושבת לידך, ושימי לב, ומשתמשים במילה בחורה, בכוונה הם מדגישים את זה, יש לה נשמה מאוד אצילית, שיכולה להציל הרבה מאוד אנשים, היא מטפלת בנשמה, בהוויה, בכל כולה, והיא בעצם מצילה אנשים משתי מקומות, אחד זה מקרה מוות, והדבר השני, היא מצילה ברמת הנשמה ובהוויה, זה מישהי שבא לעולם על שני תכנים, היא באה מצד אחד על תכנים של ידע מובהק, ומצד שני היא באה על תכנים של אינטואיציה מובהקת, וזה שני דברים שמאוד מתנקים, אילו אמורים להתנגש, אבל את עושה את זה בשילוב מאוד מאוד מעניין. אין לי מושג כרגע מה, אבל אני לא יודע למה הם מראים לי מזרקים. ממש ככה. הנחות. אוקיי, אז בשביל זה הבנתי. ואת טיפלת גם בחולי לב? כי מראים לי לבבות. אני מטפלת ברמת הנשמה. ברמת הנשמה. אוקיי, אל תגידי לי כמובן מה את עושה ברמת הנשמה, אנחנו תכף נראה גם את זה. אבל יש פה קטע גם שאת חייבת ללמד. לקחת את זה בחשבון. עכשיו אני אגיד לך מה, את מתקשרת בלי להבין שאת מתקשרת, ולמה אני אומר את מתקשרת ואת לא מבינה, כי את לא מגדירה את עצמך מתקשרת, את כאילו לא מחוברת לשם הזה, את מאוד אוהבת את זה, את מאוד עוזרת לאנשים, את מאוד מבינה, אבל אם אני אבוא ואגיד לך שירה, את מתקשרת, את תגידי לי לא, אני מטפלת, אני לא מתקשרת. עכשיו, את יודעת שאת מתקשרת עם חוצנים? כנראה שאת לא מבינה את זה. אני טיפלתי פעם באמצעותם. וגם אם יש... לא במודע. אוקיי, לא במודע. רק אחר כך הבנתי. ואת מבינה גם שאת מתקשרת באמצעות נפטרים? נכון. אוקיי, עכשיו הסבתא שלך גם, זה קטע מאוד מעניין, היא שומרת בצורה מאוד חזקה, והיא מביאה את התהליך, אבל אני רוצה להבין משהו, שירה. משהו אומר לי שהשם שלך זה לא השם היחידי שלך, יש לך עוד שם או משהו. נולדתי בשם שושנה. אוקיי, אז בשביל זה. והיא הסבתא, לא? לא, היא דודה, סליחה. לא, יש לי סבתא אחת שהיא רוזה, כן? אוקיי, רוזה שושנה. שזה על שמה. אוקיי, זהו, זה, אבל היא... אבל זה הסבתא השנייה כנראה. זה קטע חזק אצלך עם הסבתא, אבל אני רוצה להגיד לך שגם הסבא שאומר עלייך, לא רק הסבתא, אוקיי? ויש לי פה את השם מוטי או מורדכי וצביקה. זה שני שמות. מוטי זה החתן שלי. מוטי זה החתן שלך. שתהיה בריאה, יש לך רק 4 ילדים? נכון. כי את היית אמורה להביא 6. אוקיי? נכון. את היית אמורה להביא 6, כאשר היית אמורה להביא 4 ו-2. ממש ככה רואים את זה. יש לך יכולת מאוד חזקה לחבר את עצמך לאנשים, אבל איפשהו מרגיש שאת ניתקת את עצמך ממערכות יחסים. את עברת גירושים? כן. אוקיי, פעם אחת רק. כן. למרות שהיית אמורה לעבור מעין גירושים פעם שנייה. אוקיי, ואת חיית כנראה עם מישהו תקופה מסוימת, וזה מבחינת, מבחינת שמיים, זה כאילו התחתנתם למרות שלא התחתנתם, נכנסת הבית, יצאת הבית, ו... איך הם אומרים? תקשיב, יש לה בעיה אחת שהיא צריכה להבין. היא לא טובה בניסויים, ולא בגלל שחלילה לא צריכה להיות שם זוגיות, שהרי שמיים אומרים, כל עוד את גרה עם גבר, יש איזושהי תחושה של הניסויים כבדים, עוד פעם אני צריכה לבשל, לנקות, לסדר, הוא לא מבין אותי, לא משנה כמה שהוא טוב, הבן אדם הכי טוב שבעולם כאילו עוד לא נולד לשירה. נכון. למה? כי בעצם מה שקורה שם, היא מביאה את הנשמה שלה לתוך המקום הזה של... אני המטפלת גם בחיים האישיים, אני לא רואה זוגיות בריאה. עכשיו למה אני אומר לא זוגיות בריאה? כי בכל מערכות היחסים שהיו לך, את היית מטפלת, האמא, האבא, האחות, הם מראים לי אפילו הוגה כזאת, והם אומרים, ההופעה המיוחדת שמביאה את, את האפייה הזאת. עכשיו אני לא יודע למה אני רואה גם תותים וגם ג'לי, זה משהו שפעם עשית... בעבר הוגה ג'לי או משהו כזה? בהחלט. הם נותנים לי להריח את זה, כאילו יש שם ריח של שושנים, זאת אומרת זה, או שאת שמת שם מי ורדים או משהו? לא. הייתי עשר בריבות של ורדים. זה מתחבר למוקס הזה. ויש לך קציצות מאוד מיוחדות שאת עושה, משהו מאוד ככה, שיש בפנים קורקום, לא קורקום, סליחה, משהו צהוב כזה, זה לא קורקום אומרים, אבל משהו... זה מעניין. אז אתה בשלנית, ואתה הופעה, ואתה מטפלת, ובעצם... את אפשר להגיד קולבויניק? סוג של, אבל איפשהו אנחנו רוצים לראות אותך יותר מתפתחת. ואני אגיד לך למה אני מתכוון. דיברנו קודם על זה שאת בעצם אחות, אבל מעבר לזה שאת אחות את גם מטפלת כמו שאמרנו קודם, שיטת תטא אילינג מאוד טובה לך. למדתי את זה. מעולה.
לפני חודשיים? לא, שתיים, אוקיי. אצל מי מותר לשאול? כן, אצל... לא, לא. אישה. וואי, ברח לי השם שלה. משהו יהודה, שם יהודה. חגית יהודה. חגית יהודה. זה מה ששידר לי, אוקיי. מורה מדהימה. את בדיוק בנקודה שאת צריכה להתקדם עם זה, אבל לטפל בזה כבר, אוקיי? להתחיל לטפל, כי את כאילו מטפל, את למדת והזנחת. פשוט למדת והזנחת את זה. ואת לא מבינה כמה שזה מדויק עבורך להתחבר לנקודה הזאת, ואני אסביר לך גם למה. משתי סיבות. אחד, זה גם הטיפול שלך. כשאת תטפלי בשיטה הזאת מול אנשים נוספים, את תחווי את הטיפול עלייך. כשאת תביא את הנקודה של הבריאה למקום שלך, נשמה תבוא. אני בכוונה רגע הייתי בשקט כדי להסביר לה את הנשימה, מה זה מקווים. ואת, זה קטע נורא מוזר, את לא יודעת לנשום נכון. את נושמת טוב, אבל את לא נושמת מהמקום הנשמתי. איציק, לא בשבילך, זה מה שהם אומרים, הם משתמשים, הם אומרים שזה שם שכתוב בתעודת זהות, את לא מכירה אותו בשם ביום יום, כשתגיעי הביתה ירד לך הסימון מה זה השם הזה אומר, לכן אני לא מתעקש איתך כרגע על השם, אבל אני כן יכול להגיד שהשם הזה יגיד לך משהו, זה מה שאומרים איציק, לא בשבילך. קשר חדש, את רוצה? את שמה לב מה את אומרת לי, כן? כן, כי... אבל בוא נגיד שלא כרגע. בדיוק. אני מאוד רוצה בדיוק. להיות עם עצמי בתקופה בדיוק. הזאת. בדיוק, ואני לא סתם מעלה את זה, כי מה שבעצם אומרים לי, אני לא סתם שאלתי, לא רציתי להגיד לה חלילה משהו שהוא פחות איזה, מה שמרגיש שנשמה שלך רוצה את הלבד. כן. היא עייפה. כמו שאמרתי קודם, אני לא רוצה לטפל עוד. כרגע, אני רוצה לטפל באנשים מבחינת מזכורת, נכון. לצורך העניין. אני לא רוצה לטפל בבן זוג ולהפוך אותו למטפל שלי. נכון. במיוחד אני לא רוצה שתבוא, שהוא יבוא עם אמא שהיא קצת תשפיע עליו. הנקודה הזאת מאוד חשובה לך. נכון. אגב, אני גם רואה שיש קצת דברים לא פתורים עם אמא ואבא, בעיקר עם אמא. אוקיי? למרות שאת בעצם יכולה להגיד לי לא, הדברים הבעייתיים יותר זה אצל אבא. אבל למה אני אומר אצל אמא? אני אומר אצל אמא כי מבחינה פיזית יותר זה נמצא אצל אבא, אבל אמא היא המשליחה האנרגטית אצל אבא. ולכן יש פה דברים שצריכים טיפה לפתור. ברמת הנשמה זה בסדר. זאת אומרת, זה לא בסדר. אולי, אני לא יודע להגיד אם זה בסדר או לא בסדר להרגיש ככה, כי אנחנו לא באים חלילה בשפיטה. אנחנו בעצם אומרים, כשזה ירגיש לך פה נכון ומדויק לעבור את התהליך השלם, זה יקרה. עכשיו אני אגיד לך גם עוד משהו. זאת אחת הסיבות שאת מרגישה מעוקבת בת למה? כי באיזשהו מקום, כאילו את באה לעצמך ואומרת, רגע, איך אני יכולה לעבור תהליך שלם אם אני עדיין איפשהו לא מרגישה בשיא השלמות? אבל את צריכה להבין שהתהליך הזה נועד גם עבורך ובשבילך, וזה מאוד מאוד נכון להתעסק. זאת אומרת שמה שאתה אומר שכדאי לי כן לטפל בתטא הילינג? בוודאי. אבל אני גם אומר, לבוא ברוגע. לא לבוא מתוך ידיעה ברורה שאני חייבת להצליח. כן, יש לך לפעמים אי תחיית סיפוקים בקטע. אני רוצה לראות ההצלחה. ההצלחה תבוא גם ברמת הטיפול עצמו, כן. וזה בסדר. והטיפול הזה, המקום הזה, יפתח לך המון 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 הזדמנויות. את לא מבינה אפילו כמה. כי זה יפתח לך את הנשמה, זה יפתח לך את השקט, זה יפתח לך את ההוויה. את רוצה לשמוע קטע? יבוא לך בן זוג. יבוא לך בן זוג אבל מתוך טיפול, אבל לא. תרגי. למה תרגי, אני אומר? כי הוא יבוא אלייך להיות מטופל, אבל הוא לא יהפוך להיות המטופל האמיתי שלך לכל החיים. את תוכלי ליצור איזושהי הפרדה, כי הוא בעצם הוא יבוא כאילו לטיפול, אבל כל הסשן והטיפול, ותזכרי את המילים שלי, יהיה בעצם איך להתחיל איתך. וואי, אבל יהיה לי נורא קשה, אני מתחיל בעצם עם מטפלת שלי? כן, אבל אין, יש שם קשר שאני מאוד מאוד רוצה אותה, וזה מוביל את זה למקום מאוד מאוד גבוה, אבל זה לא יקרה עכשיו, כי כמו שאת אמרת, יפה מאוד, הנשמה שלך בעצם עוד לא מוכנה. את צריכה לעבור את ההליך לפחות של שנתיים, כדי להגיע למצב של שקט בתהליך הזה. השם אלעד אומר לך משהו, זה לא שם של אחד הילדים, אבל זה שם שפעם חשבת שאם יהיה משהו, אז יש שם משהו, כי אני לא רואה שקראו אחד הילדים שלך לא קראו אל השם הזה, אבל יש משהו עם השם שהוא בנשמה פעם מאוד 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 חזקה. אלעד. תזכרי את השם הזה לגבי עתיד, יכול להיות שהם מנסים ככה לרמוז לנו, בדרך כלל הם לא אומרים שם של עתיד, ואני יודע גם למה. אחד הסיבות שלא נאמר לי שם עתידי לגבר שמגיע או לאישה שמגיעה, זה משום שהסיבה היא שאם אני אגיד לך סתם דוגמה, כמו הרגע שקוראים לו אלעד, הוא יכול לבוא איראן לדוגמה לחיים שלך, ומסתבר שאיראן זה גם אלעד, אבל הוא מציג את עצמו איראן, תת המודע שלך מכוון אוטומטית לאלעד, אני לא רוצה לעשות דבר כזה. אבל אני כן יכול להגיד לך שוב שיש לך פה נשמה מאוד מאוד טובה של גבר שיגיע מעולם הטיפול שלך, אני חוזר ואומר.
הגבר הזה הגיע כשהוא מוכן, כשהוא בשל לעבור תהליך, אבל כשהוא בא להעביר אותך שיעור מאוד מאוד אמיתי. הוא גם אומר לי שאת לא בדיוק סומכת על גברים. עכשיו, אם אני שואל אותך, הדבר הראשון שתגידי זה לא מדויק. אבל אם אני אכנס איתך לתוך איזשהו תהליך, את תביני שישב שם דברים בנקודות מאוד מסוימות שמתחבר למקום הזה. אז אהבה תהיה. לא כרגע, וזה בסדר גמור שזה לא כרגע. אני גם אגיד לך שעוד משהו, יש פה איזושהי תחושה שאת מרגישה שאם יהיה לך כרגע גבר בחיים, הוא יעקב אותך. הוא יעקב אותך מתפתח. ויש בזה משהו. ולכן הוא עדיין לא מופיע, הוא יופיע כמו שאמרנו קודם, ייקח לו שנתיים אמנם להגיע, אבל שנתיים האלה יש לך המון דברים לעבור. יש לך עסק, אני קורא לזה עסק, יש פה התפתחות מאוד מאוד חזקה, אני לא יודע למה מראים לי דתיים, ממש דתיים. אני עובדת עם חרדים. אוקיי, בשביל זה. ורבקי, רבקה, רבקה, משהו השם הזה, יכול להיות מי שאת עובדת איתה, מטופלת שלך או משהו בהוויה, אני לא יודע. לא, שאנחנו זוכרים, ואולי גם לא כדאי ככה לחשוב. עבדתי בבית רבקה 9 שנים. זה לא סתם, אוקיי. אז הנה, זה לא השם כזה. יש גם עוד משהו שהמדריכים מבקשים ממך, זה להתנדב. את אוהבת את זה, אבל את כאילו לא הולכת על זה. אני אוהבת, אבל איפה אני אמצא? את המקום הזה להתנדב, את אומרת. אז אני אגיד לך משהו שאולי לך קשה, כי קשה לך במות, אבל מה שמבקשים שתתנדבי, אם את יכולה, זה לחולי סרטן, לילדים חולי סרטן. באמת? כן, את תוכלי לעשות להם... עושה את זה בשמחה. את תוכלי לעשות להם שם התחברות מאוד מאוד חזקה לקטע של בריאות. וזה מה שצריך. כן, האמת היא שאני מרגישה מאוד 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 שאני בעצם היותי מרפא אנשים. לגמרי. פשוט... לגמרי, אבל שוב, את צריכה את הביטחון. את צריכה את הביטחון ואת הידיעה. זה לא מעניין הידיעה, זה לא מעניין הביטחון. את יודעת למה? כן, לכל מטפל צריך להיות הביטחון שוואלה, מה שאנחנו רואים זה הדבר הנכון. אבל אנחנו לא באים חלילה להתחכך באף אחד. לפעמים אנחנו צריכים להבין שנשמה שאנחנו מדברים איתה, באותו רגע לא מוכנה לעבור תהליכים. ולפעמים ההיא קבלה של התהליך, זה תהליך עצמו. לכן זה חשוב שתהיה בעמדה הזאת לא לפחד, פשוט ליהנות מהתהליך, פשוט לתת להוויה, פשוט לתת לך את הכיף, ומה עם הבית? אומרים לי, הבית, היא כל כך מחוברת לבית, ומצד שני כל כך רוצה לעזוב את הבית הזה. למה את רוצה לעזוב אותו? זה לא ברור לי. זה בית שכבר עזבתי, אני מספר חודשים בבית הזה. כן, לא, עזבת הבית הקודם, אבל גם את הבית הזה. בבית הזה זה יכול להיות 9 חודשים, אבל עדיין בתוך התהליך יש פה איזשהו משהו שאומר, זה בית שלי, אבל כאילו משהו שם לא שלי לגמרי. את חשבת לשנות את הסלון? אני גרה בסחרות. לא, זה ברור לי, אבל זה לא לזה הכוון. אני לא מתייחס לשלך כשלך מבחינת זה, אני מתייחס כשלך מבחינת הנשמה. האם הנשמה שלי זה אומר הבית הזה הוא שלי, למרות שהוא לא שלי פיזית, או שהוא לא בית החלומות שלי, ובתוך איזשהו מקום, יש פה איזושהי תחושה, שהיא רוצה לגור בבית קרקע גדול כזה, שבו את בעצם מקבלת את האנשים ביחידה נפרדת. ממש, אז לכן אני אומר, זה לא הבית שלך, זה לא הבית האמיתי, הבית הזה יהיה לך, אבל יהיה לך כשבן הזוג יגיע, כי בן הזוג גר במקום כזה, וכמו שאמרנו קודם, זה ייקח זמן, לכן לבנות פנטזיות זה טוב לבטיחה. ללמוד, לחלום אותם, זה מעולה, לזמן אותם, זה עוד יותר טוב, ולחיות אותם כאן ועכשיו, זה מצוין, כל עוד אנחנו מבינים שאנחנו חיים בתודעה שהיא לא שקרית. ואת תגיעי למקום הזה ותזכרי את המילים שלי, ואני אומר לך שמצפה לך תקופה מאוד מאוד יפה וטובה. אגב, אני מקבל נכדים בדרך, יש הריון ממש עכשווי שאמור להגיע, הריון לא מתוכנן כנראה בצורה כזאת או אחרת, את יודעת על זה משהו? אמרו לך, עדיין לא. לא, עכשיו נולד לי נכד לפני שבועיים וחצי. אבל יש את הריון. אני מקווה מהבן שלי. מהבן, כן, מהבן. מהבן. בתקווה. הקלה שם עוברת שם איזשהו תהליך מאוד עצור טיפה, אבל יש שם איזשהו תהליך של מחסום קצת מהמקום הרגשי גם שלה. הם בדקו את הכתובה? לא. אוקיי. זה משהו שווה לפתוח, כי יש שם לחץ מאוד מאוד גדול. לפי מה שאני רואה, יש שם נון ארוכה בשם, ותגידי לי, הכתובה שלהם, את זוכרת, אם היא ארוכה, כחולה כזאת?
אני חושבת שהיא כחולה. כחולה, אוקיי. כי זה מה שמראים לי, פשוט אני רוצה לוודא שזה זה. והכתובה היא לא אצלך, כמובן. לא, לא. היא גם לא, היא אצלהם בבית, אבל זה מעניין, כי אני לא רואה שזה אצל החמה. אני רואה שזה אצלהם בבית, ואני מבקש להעביר את זה, בבקשה. זה יפתור שם, כן, זה יפתור שם קצת דילמות. יש פה חרדות, יש פה לחצים, טיפה זה ייפטר, יהיה הריון, תהיה הברכה, יש הריון לא מתוכנן שממש מגיע, כמו שאמרתי קודם. נשארו נשואים? נשארו ביחד? בתוך ההוויה שלך את מבינה שהניסויים האלה לא לכל החיים, אבל כרגע הם אמורים כן לעבור איזשהו תהליך. אגב, אני יכול להגיד לך שזה גם קטע אצלו מוזר, כי אם תשאלי אותו, אז הוא יגיד, בטח שאנחנו נשארים ואנחנו מחוברים שם, אבל באיזשהו מקום יש לו את הרצון להיפרד. יש לו את הרצון להיפרד. ולפעמים הוא לא מבין את זה. אבל למה אני אומר הוא לא מבין את זה? כי אם אני אשאל אותו, הוא יגיד פעם אחת כן, פעם אחת לא. כאילו משהו מתהפך שם, אוקיי? עכשיו, הוא לא רוצה להישאר בניסויים האלה, כי יש שם גם, שוב, סוג של התערבות. יד שלישית מתערבת בתהליך שלהם, אוקיי? ובוחשת שם. יד שלישית זה לא רומן חלילה, זה איזשהו סוג של משהו שקשור למשפחה, שמתערבת שם, שדוחפת, שמכניסה לה מילים הרבה פעמים. תומר, או תמר, או משהו עם תף מם ורש, אומר לך משהו? השם הזה, ההוויה הזאת, התהליך הזאת, ורחל. אני מדבר על הצד שלה, כן? אני מדבר על הצד שלה, זה יכול להיות שזה שמות שאת לא ממש מחוברת ומכירה. את מנסה ללכת, את מנסה כאילו ליחד ביניהם? בכוונה מתוך הדיעה שאת לא מחוברת. אני לא רוצה פשוט להתערב. כן, אבל את מבינה שהזוגית הזאת לא הולכת לשום מקום. זאת אומרת, כן, צריך, כן, כן הם צריכים להביא ילד ביחד, כן הם צריכים לעבור את התהליך של פרדה. זה מה שמרגיש לי שיקרה. כן, כי הוא, עוד פעם, יש את התחושה שהוא כאילו אומר, כן, אני צריך להיפרד בפנים. הוא עדיין לא מוכן לתהליך הזה, הוא מפחד, יש לו פחד נטישה גם, אבל היא כן אוהבת אותו, שלא תחשבי. אתם לא רואים את זה כרגע, כי היא חיה בתוך הבועה של עצמה, היא פשוט עוברת תהליכים מאוד עמוקים עם עצמה, שמפריעים לה לראות את הצד השני, למרות שהיא כן אוהבת, ויש לה פחד מאוד מאוד גדול ממשבר שהיא עברה בגיל 4.5. וזה מראה את העדות שלו רק עכשיו. זאת אומרת, אנחנו רואים חוויה מאוד מאוד בעייתית בגיל 4.5. אנשים לפעמים יכולים להגיד, מה זה קשור? היום מדובר על בחורה מאוד בוגרת. לפעמים תת המודע שלנו מביא את המקום הזה של הדברים, את הטראומות של העבר, לכאן ולעכשיו. וזה מה שקורה אצלה. עכשיו, היא 3 שנים אחורה, בסוג של בעייתיות. אגב, גם כשהם התחתנו, גם לפני שהוא התחתן איתה, היה לו סוג של דילמה. זה דילמה לא... מה זה דילמה? דילמה שהוא יכול להגיד לא לגמרי דילמה, אבל משהו שם שמה כן לא, כן לא. אבל היא בחורה טובה, באמת היא בחורה טובה. חשוב לי להדגיש את זה עם שמה טובה. כן, היא בחורה טובה, מאוד. היא פשוט יש לה את ה... אמא טובה, כן. מדהימים. הם... אגב, היא הייתה בהיריון פעם אחת ופילה בנוסף להיריון הנוסף שהיה לה, כי זה מה שמראים לי פה. ובעצם מראים שצריך להיות פה עוד, כן, צריך להיות פה. וזה יהיה, וזה יקרה. מה את רוצה עוד לשאול ככה? אני רוצה לשאול על מוטי. מוטי. מוטי מורדכי. האם הוא יחזור, את אומרת? לא. אוקיי. מוטי זה החתן שלי. כן, אני הבנתי. לא, לא. כשאני אומר, לא הבנתי, האם הוא יחזור. הרבה פעמים אנחנו מדברים על השאלה, האם הוא יחזור, זה הכוונה, האם הוא יחזור לכאן ולפעילות שלו, להוויה שלו, למשהו בעצם מתאים באנרגיה. יש איזושהי תחושה אצלו, כשאני אומר לחזור, אני מתכוון להגיד שאני רואה שהוא נמצא בשני מקומות שונים בחיים שלו. עכשיו, זה לא אומר שחלילה יש פה משהו, אני אנסה לדייק את זה יותר בשביל שתבין למה אני מתכוון. אני רואה סוג של בריחה, סוג של חוסר מיקוד. זאת אומרת, הוא כביכול עושה משהו שהוא רוצה להתפתח בו, אבל הוא בעצם בתוך התהליך שלו מתפרס, לא רואה את ההצלחה בזה. יש לך איזשהו פחד מההצלחה שלו? זאת אומרת, את לא רואה אותו מצליח? זה הכיוון? לא, דווקא לא בכיוון. מה את רוצה לשאול? אני הייתי רוצה לדעת לגבי הפריון שלו. פריון ושפע מבחינת עבודה. אוקיי, מבחינת פריון עצמו. בואי נראה את התהליך הזה, בואי נראה שמונים לנו פה. מבחינת אם יהיה להם עוד ילד. בואי נראה, יש להם רק ילד וחצי? מה זה נקרא ילד וחצי? רגע, רגע. אוקיי, מה זה ילד וחצי? שנייה, אני רוצה להבין. הבנתי אתכם, אוקיי. לאחת הבנות יש שם של בן בת? לא להגיד לי שם. לקטנה, יולי. אוקיי, זה שם של בן בת, הבנתי, אוקיי. ומה היה מזאת? או מאי? אילית. איך?
עילית. לא, מה היא מי זאת, אני שואל. כי דווקא ללילה לא עילית, אבל אם את אומרת עילית זה איוד למה... אי יוד למד יוד תף, כן יהיה להם עוד אחד אם את שואלת, אבל צריך לבוא בן. צריך לבוא בן, העניין אני חוזר ואומר עוד פעם, אני מרגיש שיש שם עוד משהו שהיה, אוקיי? הם ממש מראים שם, כי את שואלת לגבי הנושא של הפריון, אין שם בעיית יצא, יש שם בעיה של טיפה לחורה, אוקיי? ויותר מזה, אני לא בטוח שבאמת הוא רוצה עוד אחד. אוקיי. אני חייב להגיד את זה ואני אגיד לך למה אני אומר את זה. כי כשאת יכולה להגיד לי, הוא מאוד רוצה. אני לא רואה את הרצון הזה. אני רואה איזשהו רחוק מהמקום, איזשהו פחד של להביא עוד ילד, איזשהו מקום של מחשבה של הגבלה אצלו. איך אני אגדל, אין לי כוח כרגע להתחיל את הכל מחדש, את התהליך של חיתולים וכל זה. יהיה אבל עוד ילד בהפתעה. אמרנו קודם, מחכה עוד ילד. אמרנו את זה. יהיה בהפתעה. יהיה בהפתעה, אמרנו את זה גם קודם, לפני שדיברנו על... חשבתי על הבן. לא, לא אמרנו על בן בת, אמרנו שיהיה הריון בהפתעה, וזה ההפתעה כנראה מופיע אצלה דווקא. מופיע אצלה, לא אצל הבן, זאת אומרת אצל הבת. אצל הבת. כי אצל הבן גם יהיה הריון, אני חוזר ואומר, אבל זה, אני לא יודע אם לקרוא לזה הריון מפתיע, כי הריון הוא לא בעוד הרבה זמן. מה שקורה, אמרתי לך קודם, אם שמת לב, הנכדים מחכים. הנכדים מחכים, זה אומר, הנכדים אמורים לבוא, ההוויה שלהם נמצאת. וזה יקרה. זה יקרה לגמרי. אז בכיף, אז אני אשמח שתישארי איתי כרגע לתת כמה טיפים לצופים שלנו. אז קודם כל, אגב, אם אהבתם את התוכנית ואהבתם את האנשים שהיו פה, ואתם מעניין אתכם לדעת איך זה מרגיש לתקשר, איך זה מרגיש לקבל מסרים, אז אני מזמין אתכם לקורס מעניין ומרתק שאני פותח בתחום של פיתוח האינטואיציה. כמובן שאתם מוזמנים באהבה להתעניין. אני זמין גם בפייסבוק, משה צ'יקו מנחה קבוצות. אתם כמובן מוזמנים באהבה להיכנס, להבין מה עובר שם, ולומר לכם כמובן שתמיד יש לנו את היכולת לפתח את האינטואיציה אצל כולנו, כי נולדנו עם זה, עם היכולת הזאת. ולכן בעצם הטיפ שלי היום בלדעת איך לפתח את האינטואיציה, זה בעצם לתת לעצמנו קודם כל 3 דקות מנוחה. 3 דקות מנוחה זה אומר לשבת איפה שנוח לנו, לעצום את העיניים, פשוט לתת לשקט לחדור אלינו כמה שיותר עמוק, ולדמיין ממש בעיניכם ישויות. אפשר לקרוא לזה מלאכים, אני בכוונה כרגע לא אומר לכם איזה ישויות, כי יש כל מיני סוגי ישויות. יש מלאכים ויש נפטרים ויש ישויות ארכיאוטיפיות ויש חוצנים, כמו שראינו ששירה תקשרה. יש כל מיני יכולות של הדרכה. אבל כדי רגע אחד לפתוח את הנקודה הזאת, מאוד חשוב להיכנס לתוך עצמנו, להבין מה קורה, לקבל את השקט ופשוט לדמיין נוכחות של אדם כזה או אחר, או נוכחות של ישות, סליחה, כי נוכחות של אדם זה בעצם מדבר על נפטרים, אבל נוכחות של ישות שבה ובעצם מעניקה לנו את היכולת של אהבה, את היכולת הזאת של חיבור, ושם פשוט להיפתח לנושא של קבלת מסר. אני אגיד לכם שזה לא קל, לא פעם, לא פעמיים, אבל בפעם הרביעית, חמישית, זה כבר נעשה יותר בדרך של הקשבה. מעבר לזה, היכולת שלכם לשבת בעיניים עצומות כאשר נר דולק נמצא ממש מולכם, ואתם פשוט שוקעים לתוך הנר, מסתכלים עליו מספר דקות, כאשר הנר הוא על הרצפה, וזה חשוב להדגיש על הרצפה, אתם פשוט בוהים בו למשך 3-4 דקות. לאחר מכן אתם בעצם עוצמים שוב את העיניים ופשוט רואים את להבת הנר נמצאת מול העיניים שלכם בתהליך של העין השלישית, סליחה. וזה עוזר לפתח מאוד את האינטואיציה ואת היכולת ההקשבה שלכם לתוך העולם של המסרים, לתוך עולם של שקט, לתוך עולם של ניקוי. הרבה פעמים אנחנו מגיעים לתוך תהליך של קבלת מסר עץ של ניקוי. מה זה ניקוי? מדובר על ניקוי צ'קרות, שכרגע קצת יהיה לי מורכב להסביר לכם, אבל אני מבטיח שבאחת התוכניות הבאות אני אסביר לכם מה זה, איך אפשר לניקוי צ'קרות בצורה הטובה והיעילה ביותר. בינתיים אני רוצה מכל המאזינים שלנו שמעוניינים ככה להיכנס לשקט הזאת, ממש חצי דקה, בואו נעצום עיניים ביחד. כן, כן, אני מעביר לכם כרגע שדר, זו המטרה. נעצום עיניים ביחד, ושתאפשרו בתהליך של כל מי שרוצה פשוט לתת לי להיכנס למרחב שלכם ולשלוח לכם אהבה,
אהבה ללא תנאי, לכל תא ותא מהגוף שלכם. אהבה, שלווה ושקט. ממש חושות הנעימות הזאת. תחשבו כרגע שאתם ממש נכנסים להוויה. שום דבר לא קיים מעבר לנקודה הזאת. ובזמן הזה, מי שרוצה להמשיך יכול לשאות בשקט הזה עוד. אבל אני, משה צ'יקו, המיסטיקן והמתקשר, כאן בתוכנית לעוף עם הרוח, חייב לומר לכם שהשעה שלנו, עומדת להסתיים. היה לי את הכיף ואת העונג להיות עם כולם בתוכנית. ואם אתם רוצים שוב להשתתף בתוכנית, לבוא כאן באולפן, לעלות לשידור, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר. אז שיהיה לנו המשך שבוע נפלא, מואר וקסום. אוהב אתכם, משה צ'יקו. ביי. לעוף עם הרוח, עם המיסטיקן והמתקשר, משה צ'יקו. כל יום שלישי, בשעה 20:00, בערוץ Best Life.